טוב, אז בגדול מדובר על מערכת שנועדה בעצם לשדרג את החוויה של התייר, נוסע, מטייל, איך שלא תקראו לזה, ביעד, על ידי זה שבעצם להתאים לו את העדפות האישיות שלו, שכוללות בעצם אטרקציות, פעילויות, מסעדות, תחבורה. זה מה שכוללים המסלולים, עם ניווטים מובנים בתוך מיעד ליעד, עם תכנון חכם, עם מסלול קצר, הכי קצר מבחינה אפשרית, ובעצם ככה גם למצות את המקסימום בזמן השהות ביעד, מבחינה זה שאתה בעצם לא, אתה יודע לאן אתה הולך, ומבחירות מראש שאתה בעצם בחרת. בן אדם שאוהב הרפתקאות לא רוצה עכשיו להתחיל לטייל במוזיאונים או בזה, או שאולי כן, אז אם הוא ילחץ גם וגם אז הוא יקבל את שניהם. אותו דבר לגבי אוכל, אתה מראש כבר יודע, יש לך בדרך, מחכים לך דברים שמתאימים לך, זה בכללי. המערכת בעצם יכולה לפעול עצמאית על ידי זה שלקוח, כל מה שהיא צריכה בעצם זה התאריכים, היעד, התאריכים ביעד, נקודת מוצא של הטיולים, שבדרך כלל זה המלונות, יכול להיות גם כל כתובת אחרת, אבל בוא ניגע בנקודה של המלונות, ושלוש שאלות העדפות, שזה בעצם פעילויות, אטרקציות, כמו שאמרנו, מסעדות ותחבורה, ובעצם מפה אתם מקבלים את המסלול הכי קרוב להעדפות שלכם. האתר בשפה העברית מלאה ותומך בשפה האנגלית עם הכנה ואפשרויות לשפות נוספות לפי הצורך. בגדול, אבל זה אתר בעברית מלאה, כמו שאומרים. טוב, אז בואו נראה איך זה עובד. אז בעצם אני אבחר בטיול לכמה ימים, יש לנו אפשרות ליום אחד, אני במקרה הזה אלך על יומיים. אני מכניס את התאריכים כמו שאמרתי, ובוחר את היעד או היעדים, אני אבחר שתי יעדים במקרה הזה, נגיד פתאיה וקו סמוי, ואנחנו נמשיך לתכנון. פה יש לנו אפשרות לשנות את הסדר של היעדים לפי הצורך. אם אני הכנסתי לצורך העניין את היעד לא לפי הסדר שזה צריך להיות בפועל, אז אתה משנה את זה פה, ופה בעצם הגענו לסוכן. הסוכן בעצם ישאל אותנו שאלה אחת שקשורה ספציפית לכל יעד, במקרה של מסלול רב יעדים, שזה בעצם המיקום שאנחנו רוצים לצאת ממנו, מלון בדרך כלל, או אזור, או רחוב כמובן, כל אחד ולפי הצורך. אנחנו נקבל קודם את השאלה של באיזה מלון אנחנו נצא, עם כל היעדים, זאת אומרת קודם יהיה קו סמוי, אחר כך פתאיה במקרה הזה, ואחרי זה יהיה 3 שאלות קבועות ושאלה אחת פתוחה, אופציונלית, שבעצם אחרי זה הסוכן יצא לדרך. אז בואו נראה איך זה עובד. אני לחץ בעצם על מלון בקו סמוי, ואחרי זה קיבלנו מלון בפתאיה, ופה עברנו כבר לשאלות הכלליות של העדפות ופעילויות. אז אני אבחר קניות וקניונים, כיף משפחתי לצורך העניין, חיי לילה ואנדרנלין וגבהים נגיד. אותו דבר עם האוכל, אני אבחר אוכל מקומי אותנטי, רשתות בינלאומיות, קפה וקינוחים. ושאלה אחרונה לפני השאלה החופשית, יש לנו בעצם איך מתניידים. כל יעד כמובן עם האופי המקום, למשל בתאילנד נהוג במקומות מסוימים
לנסוע בסירות בנהר, אז כמובן שנקבל את האופציה הזאת. תחבורה ציבורית, יש מקומות שהתחבורה הציבורית הממוסדת היא פחות מתפתחת, אז בעצם מקבלים את כל האופציות הנלוות ויותר שמתאימות ליעד, וכמובן אפשרות עצמאית והליכה רגלית ליעדים מאוד קרובים סביב נקודת פתיחה. ואני משלב הכל לפי הצורך, ופה זה בעצם השאלה החופשית, כל אחד יכול לבקש מה שהוא רוצה, כל עוד זה הגיוני וכל עוד זה יכול להיכנס למסלול, אז הסוכן ידע להכניס את זה. אני אבחר במקרה הזה, נגיד בא לי, בוא נראה, בא לי גרין מנגו. גרין מנגו זה במועדון בקוסמוי, אני מתאר לעצמי שהוא יבין לבד. פה יש עוד פונקציה שבעצם זה אוסף מקום שחייבים לכלול. מה זה אומר? מן הסתם יש דברים שהמערכת שלנו לא מכירה, דברים חד פעמיים או אירועים מסוימים או פגישות אישיות של הלקוח, אז בעצם פה ניתן להכניס את הכתובת או שם המקום והכתובת, והסוכן ידע לכלול את זה. סתם דוגמה, ההופעה שיש בחול, משחק כדורגל, אירוע ספורט, פגישת עסקים באיזשהו משרד, פגישה עם חבר בכתובת שהוא גר, חבר שגר בחול. אז לצורך הדוגמה אני הכנתי נגיד עיריית פתיה לצורך העניין, אני מכניס לו את השם, עדיף כמובן גם כתובת, כמה שיותר פרטים ידייק את הסוכן יותר מהר ויותר יעיל כמובן. תאריך, במידה שיש כמה ימים אז כמובן תאריך, במקרה הזה אני לא אכניס, אני מצפה שהוא יבין לבד שהוא נמצא בפתיה, יש לו יום אחד בפתיה, ושעה אני כן רוצה להיות בשעה 4 במקום. זהו, בעצם אישרתי את הבחירות שלי, ופה אני מוודא שהבחירות הן כמו שאני רוצה, ואני מוציא את הסוכן לדרך. באותו רגע קיבלתי 60 שניות, רץ לאחור, בדרך כלל המסלול מגיע בין חצי דקה לדקה, ברגע שלחצנו את הלחיצה הראשונה, והנה הסוכן אישר כבר שהוא מבין את המסלול, ולדעתי 15-20 שניות אחרי הלחיצה הראשונה קיבלנו כבר את המסלול של היום הראשון, וחצי דקה עד דקה מעכשיו נקבל את המסלול של היום השני. ככה זה נראה בעצם. זה המפה אינטראקטיבית עם הנקודות ממוספרות כמובן מנקודה לנקודה, ובעצם פה זה הפירוט של כל נקודה ומה בעצם אופי המקום, לאן אנחנו הולכים, מה הולכים לעשות שם, השעה שאנחנו כדאי שנגיע, הזמן השהייה המומלץ במקום, וכמובן כתובת המקום וניווט לנקודה הבאה תמיד. אתר רשמי, רוב המקומות, לא לכולם אבל רוב המקומות יש להם אתרים רשמיים, אז יש לנו פה אפשרות להיכנס לאתר רשמי, לראות לאן אנחנו בעצם הולכים להגיע. כפתור החלף, כפתור החלף זה בעצם במידה ורוב היום מתאים לנו ומשהו ספציפי לא מתאים לנו, אז אנחנו פשוט מחליפים, אנחנו נקבל בעצם אופציה אחרת באותו התחום עניין. ובטל, בטל זה אומר שבעצם אני מחליט לדלג על הנקודה הזאת ולקפוץ מפה ישר לפה, כמובן שזה יפנה לי את הזמן הזה, ולצורך שהייה יותר ארוכה במקומות שמחליטים להישאר, וכמובן שבמקרה כזה הנווט באופן אוטומטי ינווט אתכם לנקודה הבאה אחריו במפה. בואו נראה בעצם את הבחירות שקיבלנו, בואו נחדד שנייה אחת.
את הבחירות, היה לנו קניות קניונים, כיף משפחתי ופארקי שעשועים, חיי לילה ואדרנלין וגבהים, ובעדפות אוכל היה לנו אוכל מקומי אותנטי, רשתות בינלאומיות וקפה וקילוחים, והבקשות המיוחדות עם המועדון הגרין מנגו, ולהיות בעיריית פתיה בשעה 4 אחרי צהריים. אז הבחירה היא בעצם כזאת, הסוכן סידר לנו את המסלול ככה. יש לנו בית קפה ב8:30 בבוקר, חוויה משפחתית כמו שביקשנו עם פארקי שעשועים, מרכז קניות מודרני, סנטרל פארק סמוי, היה לנו שם קניות, חוויה מרגשת של נהיגת קארטינג, היה לנו אדרנלין, פה קיבלנו עוד קארטינג אחד, כמובן אם אנחנו חושבים שזה קצת יותר מדי אז אפשר להחליף, ושוק הלילה שוב פעם עם אוכל וקניות, וכמו שביקשנו את מועדון הגרין מנגו, סוגר לנו את היום כמו שאומרים. כל יום יש לו בעצם אפשרות לשמור את היום הספציפי, לשתף את המסלול או לבטל אותו. בואו נלך לפתיה ונראה מה קיבלנו. אז ככה נראה את המפה האינטראקטיבית. והפירוט הוא בעצם, יש לנו בית קפה, טיול קצר לאורך החוף, שוב פעם מרכז קניות, ארוחת צהריים מגוונת עם בנות בינלאומיות כמו שביקשנו, שוב פעם פארק שעשועים, פארק מיניאטורות, ושעה 4 פתיה סיטי הול. כמו שאתם יכולים לראות, המשך היום עם השוק הצף, ובערב יש לנו ביקשנו את חיי לילה, אז יש לנו גם ווקינג סטריט, אינסומניה קלאב, כנראה שזה מועדון, ושוב פעם בסוף המסלול אפשרות לשמור, לשתף, ובסוף המסלול הכללי יש לנו אפשרות גם לשתף את כל המסלולים ביחד באותו עמוד. זה לגבי הסוכן והסידור המסלולים. כל יעד בעצם יש לנו מעבר לאפשרות לסדר מסלול, אז יש לנו גם הרבה מאוד נתונים וסוג של מעטפת סביב הטיול, שכל מה שלקוח יכול גם לפני הטיול וגם במהלך הטיול להיעזר, חוץ מכמובן האטרקציות שמופיעות עם תמונות ופירוטים ומיקומים וביקורות. אותו דבר לגבי המסעדות, תחבורה, ויש לנו פה בעצם הרבה מאוד מידע כללי על היעד, חברות, לצורך העניין, נקודות של חברות השכרה, ביטוח נסיעות, הכוונה היא שפרטים לגבי הדרישות המדינה לגבי ביטוחי נסיעות, או יותר נכון גובה העלויות של ביטוחים רפואיים או טיפולים רפואיים, כך שהלקוח ידע תמיד איזה ביטוח הוא צריך לעשות. כללים תרבותיים, איך כדאי להתנהג, איך צריך להתנהג, כדי באמת ליהנות ולא להיקלע לכל מיני סיטואציות פחות נעימות. שימו לב, כל מיני התניות ודברים שכדאי לדעת מראש על מנת לייעל את השהייה, ושוב פעם לא להסתבך ולא להיכנס לבעיות לא צפויות. זהו בגדול. ממיר מטבע, כל יעד כמובן והמטבע שלו, אז תמיד בזמן אמת נדע את הצורך, הכל מרוכז, הכל במקום אחד. זהו, לדעתי אמור להנגיש את החוויה ולייעל אותה, לחסוך זמן, כסף ולהעצים את החוויה של הלקוח ביעד. מבחינת המלל והעיצוב של האתר, כמובן שהכל ניתן לשינוי לפי הצורך. אם
זה הכפתורים, הזזה של כפתורים, מסכים, מלל מן הסתם, לוגו כמובן. ומבחינת תשתית המערכת יכולה להתלבש על מערכות אחרות מוכנות שכבר מתעסקות בהזמנת חופשות, וגם בתשתית יש לנו הכנה לשיתופי פעולה במידת הצורך עם אטרקציות, מלונות וכו'. זהו באופן כללי.